לא תלמידי איזי ווי. חטיפה וכופר. מה זה בעצם כופר? כופר זה תשלום שנעשה על ידי המשפחה או האנשים שיקרים לחטוף. ניקח בעצם את החוטף ואת החטוף. מישהו חטף מישהו, חוטף אותו בשביל לקבל כסף. אז הוא לוקח אדם ורוצה כסף. לכסף הזה קוראים כופר. אז חטיפה נעשית על מנת לקבל כופר, או על מנת לדרוש כופר. אז A נעשה כדי לקבל B בתמורה. אז דיבור נעשה כדי לקבל הסכמה? לא, דיבור לא בהכרח נעשה כדי לקבל הסכמה. יכול להיות שאני נותן הסכמה, או שאני מדבר לא בשביל משהו שהוא הסכם כלשהו. גיוון נעשה כדי לקבל שינוי בתמורה? לא, יכול להיות שאני לא מקבל שינוי, שאני עושה את השינוי. שיעור נעשה כדי לקבל העשרה? יכול להיות שהשיעור נעשה כדי לתת את העשרה, אולי זה שאני מעביר את השיעור. האם שכנוע נעשה כדי לקבל הסכמה? כן, מי שמשכנע בהכרח רוצה שיסכימו לו. אם אני משכנע את חבר שלי לצאת לטיול, אז אני מבקש ממנו להסכים לצאת איתי לטיול. ולכן תשובה 4 היא היחידה שמתאימה, בעוד שהשלוש האחרות נפסלות.